היכולות של כלבים להרגיש את מצבי הרוח של הבעלים, לבוא ולנחם, ידועות כבר שנים ארוכות. כלבי שירות לאנשים עם פוסט-טראומה הפכו לתופעה מוכרת, אבל כאן לראשונה מתאימים כלבים למשפחות שלמות שעברו טראומה. בת שבע יהלומי ושתי בנותיה ניצלו ברגע האחרון מחטיפה לעזה. הבן הבכור איתן נחטף והוחזר בעסקה הראשונה. בעלה אוהד נרצח בשבי וגופתו הוחזרה ביום האחרון של העסקה לפני 3 חודשים. מעט לפני כן, בתחילת השנה, בת שבע וילדיה קיבלו את הגור הזה, שון. הקולר שלו בצבע ובצורה של סמל החטופים. אני ביקשתי כלב מאוד מאוד רגוע. החיים מספיק סוערים, וזה פשוט נעים, שיש גם דברים טובים ותמימים אחרי שכיסתה את השמיים שלנו כזאת עננה של אופל. אז הוא סוג של קרן אור קטנה כזאת ומנחמת. שלום שון! תמי בר יוסף, כלבנית וחוקרת, תיעדה את הסיפורים של הכלבים שנרצחו ב7 באוקטובר. שב. תוך כדי העבודה פנו משפחות וביקשו עזרה לאמץ כלבים חדשים. יחד עם הכלבנית שלי סלטרניק הן הקימו את פרויקט Friend at Hand Families, תרומת כלבים לשיקום משפחות